אנחנו עכשיו נמצאים ממש בפאתים הדרומיים של הגבעה שאנחנו מכנים אותה איי קרטיה. כיום היא קשורה לכפר בצורה זאת או אחרת, לא זה מה שכרגע מעניין אותי, אלא מעניין אותי שתשימו לב למה שאתם הרגע טיפסתם ומה שאתם רואים, שהמדרונות לכיוון הזה שבגדול הוא כיוון דרום עם טיפה מערב, הם מדרונות הרבה יותר תלולים מאשר הכיוון הצפוני. ולמה זה חשוב לנו? זה חשוב לנו להקשר של הפעולה הצבאית, המבצע הצבאי שהתרחש כאן, כחלק מהביטוי של הרצון של בן גוריון ושל המטכ"ל להפגיע את הדרך ליישובי הנגב הנצורים. אז שוב, אתם זוכרים מה שדיברנו רק לפני 15 דקות, הכביש הרוחב כאן ומסביבו באיזושהי חגורה מהווה אזור התנגדות מצרי למעבר, התנגדות פיזית, התנגדות צבאית למעבר שלנו דרומה, וזה נמתח מהים ועד למעלה במרומי הרי חברון. כל זה אזור שחוצץ בין הצפון לבין הדרום ולא מאפשר לנו גישה חופשית, בטח לא במסות, לצד הדרומי. מתי המצרים מגיעים לפה? המצרים מגיעים מיד אחרי במהלך הפלישה שלהם בתוך כמה שבועות, מגיעים הנה בכמה שלבים. השלב הראשון מתקדמים יותר האחים המוסלמים שמגיעים ממצרים ומתנדבים למיניהם שפועלים ככוח חצי, כוח עממי, חצי סדיר. וזה עוד לפני המצרים ממש, המצרים, הצבא המסודר, יגיע הנה לקראת סוף מאי. אז הוא יחבור לעיראק, סודאן וכדומה. אבל אני לא אסדר פה הרצאה מסודרת כי זה בלתי אפשרי, וגם חזרנו הרבה מאוד על כל מיני קטעים בכל מיני מקומות אחרים, ואנחנו בסופו של דבר בסיור ולא ממש סיור לימודי. מה שאני כן רוצה להגיד כאן זה לספר את סיפור הקרב על המקום עצמו. הסיפור על הקרב כאן ואת העניין האסטרטגי של המפות וכל זה אני אדחה כבר אולי לתל ציפור או לרווחה, באיזשהו מקום שלא נכביר יותר מדי במקום אחד ונוכל לעזוב את המקום הזה. אז תזכרו שאני חייב לכם קצת את המפות. אבל המפות מלמדות אותנו שבגדול בין חודש מרץ 48 לבין תחילת אוקטובר 48 יש שינויים במרחב, שינויים בהחזקה, בריבונות הצבאית של המרחב שבינינו מכאן צפונה לכיוון ג'וליס, לכיוון אנצורים, מסעות יצחק, לכיוון אשדוד בוודאי, וגם אפילו לכיוון הנגב. חלים שינויים בתפיסת השטחים, חלקם לטובה עבורנו, חלקם לרעה, את זה נראה במפות במקום אחר. השינויים האלה גרמו לזה שכשאני מדבר כאן בחודש יולי, בתקופה שבה תמה ההפוגה הראשונה ועומדת לחזור הפוגה שנייה בלחץ גבוה מאוד של האום, יש ביניהם 10 ימים, והם מתחוללים בהם שינויים אסטרטגיים מאוד משמעותיים. שהאזור הזה, יש עוד אזורים, למשל אזור מבצע דני בלוד וכדומה, והפתיחה המבוא לירושלים, הם גם משחקים תפקיד עצום מאוד בתקופה הזאת, וחטיבת גבעתי היא גם שחקן די משמעותי במה שקורה גם בעניינים האלה, לא כל כך מבצע דני עצמו, אבל כל מה שקורה בהיערכות לפריצה לירושלים. אבל כאן, באזור שלנו, בעשרת הימים, יש ניסיונות חוזרים ונשנים לנסות להיכנס ולהפקיע את הדרך ולתפוס מוצבים ושליטה מעבר לכביש הזה ולגרש מפה את המצרים, כדי שאפשר יהיה ליצור איזשהו פרוזדור, איזשהו מסדרון משמעותי שבו אפשר יהיה להזרים כוחות לדרום, לקיבוצים שיושבים בעיקר בנגב המערבי, זה עיקר הלחצים. עכשיו זה לא הזמן לזה. עשינו את זה כשהיינו בארז, עשינו את זה בחוליקת וכדומה. אי אפשר לעזור על כל התורה כל הזמן. לא בגלל שאני מתנגד, אני יודע שהעומסים יכריעו אתכם. מה שאני רוצה להגיד, יש ניסיון לפתוח פה מסדרון רחב. והיו ניסיונות בטיולים לאורך המסלול שאנחנו הלכנו, באזור מנשיה, כמה פעמים, בעיקר ביולי, ניסיונות כושלים ביותר. ולאחר מכן יהיה אפילו ניסיון ארוך, טווח, כן, מבחינת סוף המלחמה בדצמבר, עם אותה פלוגה דתית,
שנזכיר אותה עוד מעט שנכנס לקומימיות של אלכסנדרוני, עם הכישלון המהדהד והנפילה של פז לוחמים ועוד שניים מסיבוב של קודם. ויש ניסיונות ליצור מסדרון באזור, בעיקר הלחצים מסביבות נגבה דרומה, כולם לא צולחים. ועכשיו אנחנו מגיעים לניסיון לעשות את זה כאן. אנחנו מדברים עם כך בתקופה של הסרט ימי הקרבות, סרט הקרבות, הסרט הימים, שסיומם יהיה ב-18-19 ליולי. אפקטיבית ב-19 ליולי השטח שוב יחסית ידמום, יחסית. בפרק הזמן בין לבין יש ניסיונות בשלב ראשון עוד פעם להרחיב מסדרון מסביב לנגבה. אז דבר ראשון, הקרבות על בית אפה, שזה סיפרנו במסלול אחר שעשינו, וזה קרוב מאוד לכאן, משהו כמו 4-5 קילומטר בקו אווירי, אולי פחות מחמישה. יד נתן, מה שהיום מושב יד נתן. כן, ושם נתקלנו כמובן בכישלון מהדהד. זה היה במסגרת מבצע אנפר, אנטי פרוק. באותו מבצע היה גם ניסיון איכשהו להיכנס קצת מדרום לבית אפה, לא רק בית אפה עניינה בעצמה, אלא להיכנס לכביש מדרום וליצור פה את המסדרון, זה לא צלח. זה היה בערך ב-15 ביולי, אם אני זוכר נכון. לאחר מכן, תוך כמה ימים, הפיקוד העליון של הצבא, בלחץ שבן גוריון לא מוותר, והפעם הלחץ עובר בעיקר לחטיבת גבעתי, בצירוף של כוח קומנדו, שהוא גדוד ממונה, גדוד ששייך לחטיבה המשוריינת, חטיבה 8 של יצחק שדה. מפקד הגדוד הוא משה דיין, סגן אלוף דיין. גדוד 89. נכון, גדוד 89. ואין להם טנקים, אבל הם חלק מהחטיבה הממוקנת משוריינת הראשונה של צה"ל, חטיבה 8. אתם יודעים שבימים שקדמו להם, סביב ה-10-12 לחודש, הם היו פעילים מאוד באזור לוד, רמלה. כן, משה דיין פרץ עם הנמר הנוראי. למה אני מזכיר את זה? כי אותו נמר נוראי ככב גם פה. זאת אומרת, אותו כוח יורד עם הכלים שלו, מה שנשאר לו מכל המבצעים הקודמים, והם נערכים באזור שכבר בידינו, אזור ג'וסר, שראיתי קודם, שזה פחות או יותר קצת מדרום ל... באזור סומייל, פלוס מינוס. 89 של יצחק שדה. והם נערכים, וכרגיל שמשה דיין מגיע, אז יש מחלוקות קצת מתפ"ש של מי, ולמרות שהוא אז רק מג"ד, ובסופו של דבר אומרים לו אתה כפוף לגבעתי. גבעתי היא בעצם אחראית על כל המבצע. המבצע הוא לא רק קרטיע, אתה תהיה הכוח העיקרי בקרטיע, אבל גם אנחנו נתפוס את חטא, שהיא היום אלומה ליד רווחה. אנחנו נעבור ממש, לא ניכנס לסימנים הערביים שרואים שם, הרבה לא נשאר, אבל שתדעו פחות שזה ממש כאן באזור לידינו, כפר שלידינו. ובכן, גבעתי תהיה בחטא, גבעתי גם יחד איתך תיכנס לפה לקרטיע, והפעם הכוונה היא לעשות פה תפיסה משמעותית וליצור פה ראש גשר משמעותי שממנו נפרוץ דרומה לכיוון הקיבוץ הקרוב ביותר אלינו. הוא קיבוץ קטנטן, סוג של היאחזות, עוד לא היה נחל אז, אבל כמו היאחזות נחל כזאת ראשונית, שזה ברור חי, שהוא קם ממש בבורר, ממש בצוואר של הערבים שישבו על הכביש ליד חוליקת, שמו להם ממזרח נקודה של אדמות קרן קיימת שהייתה בבעלותינו, שם נקודה, אז הייתה דרך עפר ומדרום לקאוקבה להתחבר משם, ומשם זה כבר הדרך לדורות, לנירם, וזה כבר הפריצה לנגב המערבי, שזה מה שעניין אותנו. משה דיין מגיע לכאן, התוכנית היא לעשות פעולת לילה, כפי שבדרך כלל עשו אז בתקופות ההם, אבל משה דיין מתנגד לזה. משה דיין אומר, אני אמנם נחשב כוח קומנדו, אבל אני לא כוח של לוחמים רגליים, זה לא חיר. ולילה בשבילי זה לא דבר טוב, לא מיטיב עמי. הכלים שלי הם כלים שצריכים להתמודד עם אווירות בשטח. זה זחלמים, רואה עיקר הכוח זחלמים, מסעיות משוריינות שקראו להם אז קופסאות. הנמר הנוראי שנפל שלל מהליגיון באזור בן שמן. מה זה הנמר הזה? זה, איך קוראים לזה? איפה אביב? זה משהו בריטי. מין נושא ברן כזה, על גלגלים עם צריח משוריין גבוה שבתוכו יש מקלע. זה הנמר הנוראי. היה רק אחד, נפל מהכוח של הירדנים באזור שהיום בית נחמיה, באזור ההוא שם. שם לקחנו אותו שלל והוא נכנס בראש השיירה לבן שמן, ערב הפעולה
של מבצע דני. אחר כך הוא דהר בתוך לוד, ירה וזה וזה, ולכן הוא כזה נמר נוראי. עכשיו אותו נמר נוראי הגיע גם כן לפה, הוא עמד בראש הטור, ואמרתי, עיקר הכוח היה כ8 זחלמים, עיקר הכוח ישב על ג'יפים בעצם, עם מקלעים. ולמה אנחנו עומדים כאן? כי התוכנית הייתה להפתיע את המצרים. איך נפתיע אותם? ברור להם שאנחנו, החלק שבשליטה שלנו הוא מצפון. וגם הכניסה הקלה ביותר לכאן היא מצפון, אבל גם השטח נמצא בשליטה טובה, שמי שיושב על הגבעה רואה אותנו מרחוק מתקדמים, שומעים אותנו, ונקבל מכת אש גדולה. לכן בתוכנית להיכנס מפה. עכשיו, זו הייתה תוכנית על מפות. המפות הובאו למשה דיין בלילה, הוא אמר, בלילה אני עם כלים ממש אתקשה לעבור פה את ואדי מופרד, נחל אחיש. הכוונה הייתה טיפה להגיע מהצד השני הדרומי שלו בין פלוג'ה לבין כאן, ולחצות אותו כאן, ולטפס לגבעה בהסתערות. משה דיין אפילו לא הסתכל כמו שצריך במפה, הוא התלונן, אבל לא עזר לו. שלחו לו עוד פלוגה של אנשי גבעתי מגדוד 53, אם אני זוכר נכון זו פלוגה ג', ובואו נראה את זה עכשיו, נפתח את המפה הזאת. היום היא נקראת פלוגת גולן. והנה הם מגיעים, אתם רואים ג'וסר כבר בידינו בצורה די מבוססת, לכן כל הפעולה יוצאת, כל הכוחות, שזה בעצם סוג של שיתוף פעולה בין שתי חטיבות, פלוס לחץ של חטיבת הנגב מדרום, שתעשה הטיות. בניסיון לשפר מצב מסביב לברור חיל קאוקבה באזור ההוא, שזה לא צלח. אז יוצא עיקר הכוח פה, הנה משה דיין עושה את כל הציר הזה ליד פלוג'ה, בין פלוג'ה שהיא עדיין בידיים של המצרים ותישאר כל הזמן בידיים של המצרים. לעבור את נחל אחיש ולפרוץ לקרטיע ולחצות צפונה. כאשר זה הכוח הנוסף של אנשי גבעתי שמצטרפים, בין לבין תופסים את חטה. לא קרב גדול ואין יותר מדי מה להגיד על זה, אבל זה עובר בהצלחה. אתה יכול להצפין את המפה? ככה. עכשיו אתה רואה? לא, להפוך את זה. מה הכוונה להפוך את זה? לאיפה החץ מגיע? זה הצפון, ככה זה. זה ככה? טוב, אבל לי קשה ככה. טוב, הבנתי מה אתה מתכוון. עם הידיים. ראובן, מה? עם הידיים, אתה יכול להגיד פחות או יותר. זה הצפון. כן, הנה, אתם רואים את השמש, השמש במזרח, וזה פחות או יותר הצפון. תשמע, זה אזור חטה ליד רווחה, בין רווחה מאיפה שבאנו, לבין אלומה, שם זה חטה. אז הנה אזור חטה פה. הפיתולים שלו זה מהצד הזה. הוא מגיע מאזור שדה התעופה פלוג'ה, שדה התעופה הבריטי, שזה הבסיס של פלוג'ה. ושם הוא נערך, ושם הוא מגיע, הוא חוטף אש כל הזמן, משה דיין, מאזור פלוגות, מאזור פלוג'ה, מהכפר. ומהכוחות המצרים שפרוסים מסביב לשדה, עדיין פרוסים, כמו שאמרתי, זה כיס פלוג'ה שישאר, אז עוד אפילו עוד לא כיס. יישאר עד פברואר 49. והוא סובל פה נפגעים, ויש לנו פה מעצורים על מעצורים של כלים. בקיצור, שעת השין מגיעה, הוא בכלל עדיין לא בוודי פה. משה דיין מחליט, כשהוא רואה שעיקר הבעיה שלו פה היא בעיה הנדסית, והוא לא בדיוק יודע מה לעשות עם זה, הוא מעביר את הפיקוד לממם צעיר שהצטרף אליהם, הוא שמו יבניאלי. הוא אומר, יבניאלי, לך יש ידי זהב, אתה לוקח מעכשיו את השליטה, אתה מעביר לי את כל הכלים, וכשהכל יהיה מוכן ואתם כבר תהיו פה על המורדות, תקרא לי. הוא לוקח סמיכה, הוא הולך בין העצים וישן. והוא אומר, ופתאום הוא מרגיש שמאירים אותו, לא זיהו אותו כל כך בלילה, זה מוזר לי עם העין, זה, אפילו בלילה אני חושב מזהים אותו. בכל אופן, מהירים, מה זה? מה אתה נשארת מאחורה? כולם כבר על הגבעה. ואז משה דיין עובר ורואה שמתפתח פה קרב קשה, כאשר הרבה מהכלים נתקעים בוואדי עדיין, עם כל הרצון של יבניאלי, וחלק מהכלים מצליחים לטפס למעלה. אנשי הפלוגה של החיר, מגבעתי, לוחצים פה מהצד, ולמעשה המצרים מתקפלים ונסוגים. עכשיו, זה דבר שקרה לנו די הרבה, שהמצרים... שיש ניצחון חלקי, מיידי, הבעיה היא מה קורה לאורך זמן. עכשיו, למצרים יש מסות, הם הרבה יותר גדולים מאיתנו פה במרחב, וזה ברור שלמחרת הם יבואו חזרה. ככה זה קורה כל הזמן. גם בקפה. והם אכן מגיעים. עכשיו, התפיסה פה בשטח הייתה בין ה-17 ל-18 ביולי, והנה המצרים מגיעים מאזור בית אפה. בית אפה הייתה איזשהו מוצב פלוגתי חטיבתי שלהם, משהו בין פלוגתי לחטיבתי, משהו רציני עם הרבה ארטילריה, מסעיות,
הרבה כוח, ישב שם בני רק סוידן ממזרח לנגבה, והם התחילו להגיע משם עם טנקים. עכשיו היו פה שלושה ניסיונות מצריים לכבוש מחדש את הגבעה. הניסיון הראשון קשל, הניסיון השני הם נעלמו לכמה שעות, החיילים פה אמרו טוב, הם הולכים לאכול צהריים, הם בטח יבואו אחרי צהריים, בשתיים הם באו, הם באמת כנראה אכלו, הם הגיעו חזרה, וגם הפעם הצליחו לעצור את הטור. מי שנלחם בעיקר, כן, זה אני לא אמר אתכם פרט מאוד חשוב, אני יודע שמקליטים אותי, אני צריך לזהר קצת בלשון, אבל כבר אמרתי את זה בבית אפה, משה דיין הוא מספר חזק. משה דיין אמר, אנחנו קומנדו, אנחנו תפקידים מיוחדים, אנחנו כלים משוריינים, אנחנו לא מחזיקים מקומות. כבשנו, הלכנו, בדיוק ככה. הוא הגיע בבוקר, איך שהגבעה נכבשה, הוא היה עיקר הכוח. הוא הגדוד שישב פה, דרך אני לא אמר לכם שבתוך הגדוד שלו, למה קוראים לו הגדוד הקומנדו? כיוון שישבו בו אנשי הקומנדו הצרפתי, שהם היו באמת בעלי הכשרה מחתרתית מעין קומנדו, ובראשם עמד המפקד, מפקד הפלוגה, הוא בעצם מפקד פלוגה. טוביאס, כן? לא, לא, טוביאס זה צנחנים, זה מישהו אחר, מרסל טוביאס, עליו השלום, זה מישהו אחר. טדי הצרפתי הוא גוי, שאנחנו קראנו לו סגן איתן בארץ, הוא יערק בדרום, בקרות המיטלה, הוא בניצנה, בשקפסקי, אתה זוכר? בכל אופן, טדי הוא האיש של החיה הרעה פה עם האנשים שלו. והוא בא ואומר, מי המטורף, באירופה לא ראינו דברים כזה, מי המטורף שהחליט שזה המקום הכי טוב לטפס עם זחלמים ועם כל מלא ג'יפים, אבל זחלמים זה פשוט מתהפכים, באמת שניים מתהפכו לתוך הוואדי. בכל אופן, משה דיין תופס את עצמו, מה שנשאר לו מהכלים, מלא את כל החיילים שלו, נעלם. מי נשאר? פלוגה אחת, מותשת, פלוגה ג', והיא נשארת מיד להגנה היקפית, ומקדמת שלוש התקפות תוך יום, שלוש התקפות מצריות. ההתקפה היותר מפורסמת היא השלישית. שוב מגיעים הכוחות המצריים, מפה מהוואדי, קצת מאחורי הוואדי יש שטחים מישוריים, הם יורדים לוואדי באזור המתון יותר, לא כמו כאן, הרבה יותר מתון שם, מגיעים, ומגיעים לאט לאט לפה. עכשיו בראשם שלושה טנקים. הפעם ברור שהביזנס הוא ביזנס משמעותי, ומפקד הפלוגה בכל זאת נותן הוראות להיערך לקראת ה... מפגש עם הכוח המצרי שצופים ורואים, אז לא היו עצים, אפשר היה לראות אותם מרחוק ולשמוע אותם בוודאי. והוא שולח קדימה חוליית פיאט, שזה כלי נשק פרימיטיבי אנטי טנקי. עכשיו הבעיה עם הפיאט זה א', זה אבא שלי סיפר לי שהיה לו דריכה מאוד קשה, קפיץ מאוד קשה שצריך עם הרגל למשוך, זה היה לקח הרבה זמן ואתה חשוף, אתה כלי אנטי טנקי, אתה צריך להיות מול הכלי המשוריין. והבעיה השנייה היא באמת העניין של הטווחים. עשרות מטרים זה אפקטיבי, מעבר לעשרות מטרים זה סיפור, כלום, מגרד. ולכן זה כלי מאוד מאוד מסוכן. החוליה נשלחת קדימה, ועכשיו מגיע סיפור נוסף שבגללו בעצם באנו לפה, כי קרטיע מככבת בתולדות צה"ל, בתולדות הגבורה של צה"ל, בגלל איתור הגבורה שהוא ענה כאן ללוחם, שהוא כמובן מהצוות פיאטים האלה. רון פלר. זהו רון פלר. רון פלר, היו אז 12 מקבלי תורי גבורה, אז קראו לזה גיבור ישראל, הוא נקרא לקריה, והוא יקבל אותו וכדומה, תכף אמר עליו מילה, הנה רון פלר. אז הוא היה סמל, או סמל ראשון. קראו לזה בחור יפה, גם גיבור וגם יפה. שלם. אוקיי, זה רון פלר, הוא בצעירותו כאן, ויש פה קצת עיוותים כי אני הגדלתי את התמונה, כן, אז אני... הוא עוד יותר יפה ממה שרואים פה. ורון מגיע עם מספר 2 שלו, והם מתקרבים, מגיעים לטווח של משהו כמו 60 מטר מהטנק הראשון, והוא מאוד קרוב הטנק, ורון מחליט שאין ברירה, הוא רק יודע, הם מסתתרים פה ליד הצברים, הוא אומר שליד צברים, אולי זה אלה או משהו כזה, כי הוא אומר שהוא תופס מחסה מאחורי צברים ויוצא לטנק כדי להפתיע אותו במהירות, אבל הוא יודע שאין לו הרבה צ'אנסים, שברגע שהוא יפספס אז גורלו די נגזר עליו, מכיוון שאנשי הטנק פשוט ירססו אותו באש כבר משם, לא בתותח אלא במקלע שמצורף,
ואכן כך היה. הפגז הראשון, האנטי-טנקי, מגרד את הצריח של הטנק המצרי, קופץ ומנטר לוואדי, לא עושה לו שום דבר. נפתחת אש תופת של ארבעת הטנקים, כל הגזרה פה מכוסה באש, רון מחליט, לא מתפנים. אין מי שיעצור, הפיאט הוא שיעצור. הוא מורה למספר 2 שלו, עוד פעם, אנחנו יוצאים עוד פעם לגיחה. הם זוחלים למטה לתוך הוואדי, מתקרבים 50 מטר מהטנק השני, והפעם משחילים אותו בתוך התפר בין הצריח לבין הטובה, אזור חולשה בכל טנק, מצליחים בול להכניס לשם, חור יפה, המון עשן וכדומה, התחלת התפוצצויות של תחמושת בתוך הטנק המצרי, פתאום הטנקים המצרים האחרים עוצרים, המטקים מציצים החוצה, אש ועשן לידם, מסתובבים, אחורה, כל החיר שמסביבם המצרי רואה שהטנקים שהם בעצם הכוח החלוץ נסוג, גם הם הולכים אחורה, יש מחר, אפשר יהיה לחזור עוד פעם, והם נעלמים. התוצאה היא שבעצם שרון פלר הכריע פה את הקרב, במובן זה שהמצרים יותר לא חזרו פה. וצהל באופן שונה מכל מה שהיה עד עכשיו, בהרבה מקומות הוא תפס, לאחר מכן המצרים דחקו אותו משם, והיה צורך שוב להילחם על המקום הזה בהזדמנויות אחרות. קרתיע דווקא לא, ב-19 בלילה, אנחנו נמצאים במצב שהפלוגה פה מקבלת חופש הביתה, שולחים אותם דרך חטא לצפון ומביאים לפה פלוגה אחרת של גדוד 53, כי מדובר כל הזמן בגדוד 53 שדיברנו עליו ארוכות, הגדוד של פונדק, שהבסיס שלו הוא בסיס יורם, הבסיס בתוך באר טוביה, שדיברנו בטיול, לפני שני טיולים, כן? זה אותו גדוד. והפעם ושולחים פלוגה אחרת לתפוס את המקום הזה. אבל המשימה האסטרטגית הייתה לא לתפוס את קרטייה, אלא לפרוץ את הדרך לנגב. ובזה צהל קשל גם הפעם. חטא בידינו, קרטייה בידינו, פלוג'ה לא מגרדים אותה אפילו, אמרתי תישאר עד שהמצרים יפנו מרצון, בהסכם. אבל מה עושים המצרים? הם כבר לא חוזרים לפה, יש להם פתרון. והם מזרימים מבית אפה ועיראק סוידן, המשטרה, כוחות, ומשתלטים כבר ב-19-20, למרות שזה כניסה של הפוגה נוספת, על רצועת חוליות וגבעות קטנטנות שיש לנו כאן, לכיוון פלוג'ה. ופורצים להם עם כלים הנדסיים דרך, לזה קוראים דרך בומה המצרית, שבאה מעיראק סוידן לכיוון פלוג'ה. אחר כך הייתה להם עוד דרך אחת, גם ליד חירבת הרי. שוב אותו רעיון, גבעתי תפסה את הטריז המזרחי, חירבת הרי שם, מוסרה, נעשה עוד דרך מדרום לקובב ונעקוף. אז ככה הם עשו פה, והמוצבים האלה חסמו את הדרך לנגב מהגזרה הזאת, אי אפשר היה להגיע לבורחיל, ובעצם המצב ביולי לא השתנה. המצב השתנה, כמו שאמרתי, רק באמצע ואילך של אוקטובר במבצע יואב, אבל על זה לא נדבר כאן, כאשר המאמצים יהיו שוב בגזרה של בשלטי הצומת ליד נגבה וחוליקת. שוב יחזרו לקטע הכביש ההוא לברור חייל דרך כוכב, דרך קאוקב וחוליקת, שם הפעם יצליחו במחירים די גבוהים, אבל זה כבר הרבה יותר מאוחר. אז מה היה לנו פה? היה לנו פה ניסיון אסטרטגי ליצור מסדרון עם עורף כבר לא רע, שצריכנו להשתלט פה על גזרה רחבה מפחות או יותר מבית אפה לכיוון ג'וס אחרי עצומייל ואפילו קצת אחרי זה. בעצם גם ליד גד גלון כבר עשינו שיפורים וכפר מנחם, זאת אומרת התחלנו ליצור פה גזרה רחבה שמחוברת לגזרת גדרה באר טוביה חצור, כן? שהיא מחוברת לרחובות, זאת אומרת התחלנו ליצור סוף סוף איזה מרחב ישראלי משמעותי בין אזור תל אביב דרך מושבות הדרום לכיוון הזה, אבל כאן הרחבנו קצת אבל לא הצלחנו בהפקעה עצמה, זה לא הלך, כך שהסיפור הזה מעול בקצת מאוד. קצת על רון, רון הזה, שאלו אותו מה אתה אומר על ברעיון שהיה לו במעריב לפני כמה שנים, הוא מת ב-2012 אני חושב, בן 84 היה במותו, שאלו אותו מה זה עשה לך בחיים, אז הוא אומר תליתי את זה על הקיר, והבן שלי תמיד שאל אם לא יפחדו לבוא לבקר אותנו כי אבא הוא גיבור, ואם אבא גיבור אף אחד לא ירצה להיכנס אלינו. אבל הוא אומר זה לא עשה לי כלום, אבל לא, במחשבה שנייה צריך לשאול את אשתי, אולי זה בכל זאת עשה משהו.
זאת הכוונה, הכרתי אותה וניסיתי אותה, אולי זה היה כרטיס הביקור הראשוני שלי. רון עצמו היה אדם מאוד מוצלח, בעל כישרונות טכניים מאוד גבוהים, כנראה זה בא לידי ביטוי כבר אז בפיאט הזה לטפל אותו. הוא הפך להיות פרופסור בטכניון, הוא מהנדס, והוא התפתח לאחר מכן להנדסה חקלאית, למיכון, ויש לרשותו על שמו רשומים, אחר מכן הוא היה ראש המכון להנדסה חקלאית במכון וולקני, ובפקולטה לחקלאות הוא היה מרצה ברחובות, עד שהוא פרש לפנסיה, רשומים על שמו 12 פטנטים חקלאיים, בתוכם המכונה הכי מפורסמת שעובדת עד היום, ומכונת הבירור וההפרדה בין רגבי אדמה לבין פקעות תפוחי אדמה, שמייצרים אותה, פה יש מפעל בלחיש, שכחת קוראים לו למיכון חקלאי, תעשיות לחיש למעלה היום הוא נקרא, והם מחזיקים את הפטנט וזה מייצרים עד היום. והוא למעשה גם בעל פרסים מאוסטרליה, שם חלק מהחקלאות, בעיקר של אגוזי לוז, נשענת על טכנולוגיה שוב של ניור עצים והפרדה וכל זה, מכונות שהוא ייצר. הוא היה אדם מאוד צנוע, מאוד חביב, ומאוד אהבו אותו בוולקני, קצת הכרתי אותו, והוא הלך לעולמו. שלושת ילדיו, דרך אגב, חזרו בתשובה. זה מעניין מישהו. רון זה שם מודרני, הוא נולד בארץ. כן, הוא צבר. הוא צבר, יליד תל אביב. מתי מתפנים פה תושבי הכפר? כשאנחנו באים לתקוף פה, אז הם בורחים. פחות יותר אז, וזה יולי. הם לא יחזרו יותר לפה. פלוג'ה מתפנים בכוח, כשאנחנו נערכים. שם יש לי תמונות, וביקשתם לא לראות אותם פעם קודם. איך שמעלים אותם בכוח עם משאיות. המצרים. לא, לא, אנחנו. למה? לא, מה זה שהמצרים לקחו אותם, איתם בנסיגה? איתם, נכון, אבל אנחנו לחצנו, זה היה חלק מההסכם, הם לא כל כך, חלקם לא רצו, חלקם נשארו, לחצנו עליהם. טוב, אבל המצרים עשו את ה... טוב, בואו חבר'ה, יש טוב, אנחנו צריכים להתחיל ללכת, היה פה משהו בא ואמר לי, מה, אין מסלול רגלי? התל הזה נקרא תל ציפור. למה ציפור? נאום בלק בין אותי פה. לא, לא כל כך מסוכם. אתה אומר לפחות שאני לא יכול לאכול, שאני אוכל את הדברים האלה. כתוב באותיות אנגליות, אבל המקומיים קראו לזה תל טיור. טיור זה משהו שמזכיר את זה שהוא... לא חובבת אחת כל כך הרבה. תל. תיירה. תיירה זה משהו אחר, אבל טיור... טיור זה עופות. אה? טיור זה עופות. עופות, כן. אוקיי. אז הנה, תל טיור זה תל ציפור נהיה בעברית. אגב, זה גובה של 102 מטר מהפנייה. כמה? 102. וואי, איזה גובה. עמוד ענן. גם. תל מושקה זה 70 מטר, הוא יותר גבוה. טוב, עזב, לא... טיור זה באיזה שפה? טיור? זה השם המקומי, ערבי. ערבי, כן. אז אנחנו יודעים עכשיו מאיפה בא השם. התל הזה תל קטן מאוד, הייתה לו אבל גם עיר תתית, זאת אומרת פה בשדות שמסביבנו, היישוב הסתרע למטה, מתחתנו, איפה שהיום יש ירק. השטח שלו הוא משהו כמו 10 דונם. היישוב לא גדול. לא נחפרו פה חקירות ארכיאולוגיות, מה שאתם רואים בבורות האלה זה הכל טרקטורים שעלו, זה ונדליזם, לא יודע מה, איזה צורך, אולי מישהו רצה להעמיס אדמה פה, לא יודע. בקיצור, אבל ממה שבכל זאת חוקרים שהסתובבו פה, לקטו חרסים וראו ושמעו לברבל אחד ושקיים תקופה פרסית, הלניסטית וכאן למעשה נגמר היישוב על התל. זאת אומרת, תשאלו איפה התקופה הביזנטית? הרומית, הביזנטית? אז כנראה שבתקופה הזאת היישוב עבר, תסתכלו לאן שאני מצביע, ומעבר לחממות האלה אתם רואים את הבתים של אלומה ורואים בנייה חדשה, שזה הרחבה של אלומה. הרחבה של אלומה, זה בעצם אלומה, כי אלומה לפני זה היו רק מוסדות. זה בחזון קראו לעצמם. היום זה נקרא אלומה, אני לא יודע.
בקיצור, כשעשו שם חפירות ארכיאולוגיות עקב הפיתוח, התגלתה שם... כשעשו שם עקבות הפיתוח, עלו על ארכיאולוגיה קצת, ועשו חפירות, ומצאו שם כנסייה, פסיפס יפהפה, התפרסם בעיתונות, ורשות העתיקות אפילו נתנה לשם איזו תקופה להגיע לאנשים לראות את הדברים. אז כנראה בתקופה הביזנטית היישוב לא היה פה, זה אז 400 מטר צפון מזרח, וישב שם מן הסתם. טוב, אם אנחנו כבר עומדים פה בשטח הגבוה קצת מעל המישור, אז מה שאנחנו רואים פה מצפון לנו, היישוב הזה, אני מצביע לכיוון, זה קוממיות. אנחנו עוד מעט נעבור דרכו. בגדים צנועים. לא, הם בסדר, אנשים, אף אחד לא מתחמל. אלומה, אמרנו, רווחה. היישוב פה, דרום לנו. אלומה זה בדיוק מעבר לחממות האלה. אתה רואה בין האקליפטוסים את הגעים? זה היה מוסדות. והיום הפשירו שם שטח לבנייה, אתם רואים את הווילות האלה שבונים, ממש מגיעים עד לבחר. זה לא הווילות, זה ארבעה בכל בית. לא אכפת לי כמה. לא, עברתי שם. לא, אבל יש פה בנייה פרטית. זה לא, יש פה בנייה פרטית, פחו מדרשים. יכול להיות שחלק זה והיום קבלן, שמחר. לא, הלומה. בקיצור, עוד רגע רק נגמור את הדרכים. זוכרים שם בתים? לראות? כי אני רואה שם דודי שרת. יד נתן, רואים אותו פה אחרינו. מעבר לבתים האחרונים של רווחה, רואים יותר רחוק את יד נתן. ושם היה הכפר שהזכרנו אותו פה כמה פעמים, ובטיול של נגבה אפילו ביקרנו בו. בית אפה. עכשיו, מבחינת היישובים הקודמים, במסגרת של אלומה, ואמר את זה רובן שהיינו שם למעלה, נמצאים איי חטה, כפר ערבי בשם חטה, שנכבש בדרך לכבוש את קרטיה, אם אתם זוכרים. זה בדיוק באזור של האקליפטוסים האלה. מהאקליפטוסים אלינו. זהו, עכשיו אנחנו... אני רוצה להגיד שזה מילה. בואו נפה. נגבה היא במקום מאוד עמוק, אז היא בתוך הבור. היא מעבר לעצי אקליפטוס האלה. בתוך הבור הגדול מאחורי יד נתן, אחורי בית אפה. בדיוק, בית אפה זה איפה שהאקליפטוסים, וההמשך של יד נתן, נגבה מאחורי זה. נתן דרך. לא רואים אותה. 37 לוחמים מהפייה. כיוון שקשרנו כבר, אבישי קשר קצת לקרטיה, אז עוד איזה תוספת ששנייה, לא רציתי שם יותר מדי להכביר. אבל אני חושב שזה שווה. אז קודם, הערה אחת לסיום, אמרנו שהמצרים לא חזרו יותר לקרטיה. זה נכון ולא נכון. מבחינה ריבונית והחזקת שטח הם לא חזרו. אבל באותו יום, ב-19 לחודש, חזר קולונל מצרי וביקש שיחה עם המפקד, עם המפקד הפלוגה במקום, ומה הוא ביקש? שזה היה, הגיע לעיתונות בארץ. רצה לבקר ולאסוף את הגוויות של החיילים שלו, מבין בתוך הוואדי ואת חיילי השריון שנפגעו בתוך הטנק. הוא שלח איתו, הביא איתו קצינים וצהל הסכים לזה, והם אספו את כל הגוויות. ואז בעצם חלק מאנשי הגדוד שהיו שם אמרו, חבל שאנשי ההנדסה עזבו, כי יש לנו פה טנק, אמנם חלקו שרוף, אבל אולי אפשר לעשות אותו משהו, היינו צריכים לגרור אותו. אבל המפקד הפלוגה אמר, תעזבו זה בוואדי, אנחנו לא מתעסקים זה, אנחנו על הגבעה למעלה. למחרת הגיעו שוב המצרים, הפעם הם הגיעו עם כלים מכניים והם גררו את הטנק לבית אפה חזרה להשמיש אותו מחדש. זה עניין אחד. עניין שני יותר חמוד,
זה גרסה שראיתי ממדריך טיולים מאוד ידוע, שמו גילי חסקין, שאביו הוא מבילו, והיה תקופה קצרה מפקד שלי במדור ידיעת הארץ בצה"ל. יגאל חסקין, איש בילו. וגילי, זה הבחור הזה שנעצר בהודו, אם אתם זוכרים, עבר חוויה לא קלה, בינתיים הוא כבר דוקטור. הוא מפרסם גרסה שהוא מסכים שהיא גרסה, היא לא דבר ב-100% בדוק. היום אין לנו את מי לשאול, והוא מתייחס לאחד השירים המפורסמים של נעמי שמר. והשיר הוא שני חברים. אתם מכירים את השיר הזה? לא, לא. זה שיר עצוב, זה שיר על, על, על זה ששנינו מאותו הכפר, כן. שנינו מאותו הכפר, השם הרשמי שלו שני חברים. לפי מה שחקר גילי בשיחות עם אנשי נהלל, וזה קשור לקרטיע, זה לא סתם אני זורק את זה פה, הוא הגיע לממצאים הבאים. בנהלל גדלו שני חברים. אחד מהם נקרא זבלה והשני יוספלה. זבלה היה לבית משפחת סלוצקי, ועברת את שבוע ל... מי היה עוד סלוצקי מפורסם? גיל דרגת אלוף, ראש המוסד, עמית, כן? אז הוא עברת את שמו לעמית, הוא מהמשפחה שלו, הוא זבלה עמית, ויוסף לרגב, שמו המקורי גרבר. והם גדלו יחד מהגן, והתכייסו גם לחיש, והרזיקו את המשקים יחד, ובסופו של דבר ב-48 מצאו את עצמם שניהם בחטיבה 8 של יצחק שדה, בגדוד של משה דיין. ושניהם השתתפו בקרב על קרטיה. עכשיו, הסיפור מתגלגל לחבר שלישי שלהם, שהוא היה מפקד הנמר הנוראי. והוא עמד בראש השיירה שעלתה אל הגבעה שם, ונפגע. הוא היה בצריח למעלה, בצריחון, מין צריחון קטן כזה, והוא נפגע ונהרג. ושמו יוסף בנטוביץ', גם הוא בן נהלל. ששמעו שני החברים, זבלה ויוספלה, את מה שקרה לחברם יוסף בנטוביץ', הם ביקשו רשות לחזור לכפר יחד איתו מיד. אז היה מנהגים לקבור במקום, וזה הפך להיות מסובך להחזיר צפון. אבל כיוון שהיה רצף טריטוריאלי בין קרטיע לבין הצפון, אז מבחינה פיזית זה לא הייתה בעיה גדולה, והסכימו לסטות מהמנהג, לא להביא לכפר ורבורג לקבורה זמנית או קבועה, ולשלוח את הגופה מיד לנהלל. הם הגיעו יחד איתה בג'יפ, ואז הם ישבו בחורשה שבקצה של נהלל. ככה מספר חסקין. וזבלה הלך קדימה לשאול שכנים מסביב למשפחת בנטוביץ' אם הם כבר יודעים משהו. וכשהוא הגיע למרכז הכפר, אז כבר שאלו אותו, ידעו שהוא מהגדוד, מאותו גדוד שניהם, ושאלו אותו אם הוא בא לבשר את הבשורה להורים, ואז הוא כבר הבין שהכל ישנו. וכמובן את בנטוביץ' קברו בבית הקברות של נהלל, שהוא נמצא ב... אל שימון. נכון. גם דיין קבור שם, הוא קשור גם לסיפור שם. עכשיו, איך זה הגיע לנעמי שמר? נעמי שמר הרי מכנרת, היא גם לא בת הגיל הזה, זה לא מסתדר איתה. אבל נעמי שמר הייתה נשואה לשחקן שמר, גדעון שמר, כאן שמה. היא במקור נעמי ספיר. וכבר הייתה לה ילדה ממנו, אבל הנישואים לא החזיקו מעמד. בתוך זמן קצר הם נפרדו. ונעמי לא הייתה אדם מסודר מבחינת חשיבה לוגית וכלכלית, היא הייתה אומן. היא לא ידעה להסתדר, ונכלאה לקשיים מאוד גדולים עם הילדה. גם לחינוך שלה, לא היה לה סבלנות לזה, כי היא רצתה את הזמן לכתוב, וגם מבחינה כלכלית בעיקר, והיא לקחה פסק זמן וירדה לפריז. אולי ירדה, אולי גדולה, נסעה לפריז, לפרק זמן. אז היה מקובל, יוסי בנאי היה, המון אמנים יצאו, השנסון הצרפתי היה מאוד מקובל בשנות ה-50 בארץ, והיא פגשה שם שניים. את מי? את שני החברים מנהלל. את זבלה ואת יוספלה. מסתבר ששניהם אומנם עברו פרק בראשית שנות ה-50 של יחידה 101, והם היו חברים אישיים של אריק שרון, מאוד מקורבים אליו, אבל הם ברגע שהחליטו תוך כמה חודשים לפרק את 101 ולהקים את הגדוד הצנחנים, אז הם, זה לא מצא חן ביניהם, ולמרות ששרון ביקש ולא עזר כלום, חזרו למשק שלהם. ותוך זמן קצר, כנראה דרך הקשרים של מאיר עמית, שאז מפקד המודיעין או משהו כזה, בכל אופן בעל קשרים גדולים בעולם, אז הם נכנסו למוסד. ושניהם היו נציגים של המוסד בפריז. באה נעמי שמר לשם, והפכה להיות חברה של אשתו של זבלה. וככה נוצרה היכרות. ואז הם סיפרו לה את הסיפור על מה שהיה עם בנטוביץ'.
וככה היא התחברה אל הנושא הזה. בינתיים אנחנו מגיעים, קופצים קדימה עשור ומגיעים, היא כתבה את השיר כנראה בשנות ה-60, מה שאני מבין, והשיר ישב כשיר בטקסט. ב-1900, אחרי ששת הימים, חזרה המודה ביתר סט של להקות צבאיות ולציבוריות הישראלית בכלל, לא רק בצה"ל, והיה לנו אז מסורת, שאני זוכר אותה בתור ילד, של יום העצמאות, מנהלים את פסטיבל הזמר העברי. זה היה משהו, אירוע שכל האומה עצרה את נשמתה, מה גם שב-69 כבר יש שידור טלוויזיה. מי זכה באותו ב-69, בכ"ט, בתשכ"ט, במקום הראשון? בלד על החובש עם יורם גאון. שיר מאוד בומבסטי ומאוד... אה? כן. לא, נכון, אבל עכשיו להקת פיקוד המרכז, שהסולן שלה היה מי שהפך להיות איש מאוד ידוע בגלי צה"ל, הוא שמו דני וסלי, שנים ארוכות עבד בגלי צה"ל, עד לאחרונה, פנתה לנעמי שמר ואמרה שהם רוצים שתלחין את השיר שהיא כתבה שני חברים, שנינו מאותו הכפר. זה היה ידוע בספר שירים כבר. ואז היא נענתה להם וכתבה את השיר, ובאותו פסטיבל, ב-1969, היה גם אירוע מחוץ לתחרות, והביאו אותה להקה והיא השמיעה את השיר הזה, והשיר הזה זכה להצלחה הרבה יותר גדולה מבלד על החובש, שהיה בומבסטי מאוד, והוא עד היום שיר שמלווה אותנו. אבל הסיפור לא נגמר בזה. פרצה מלחמת יום כיפור, 73, זה היה 69. וזבלה הולך לנגמש של אריק שרון ומתלווה אליו, כשהכוח חוצה את תעלת סואץ, יורדת ארטילריה קשה מאוד על הכוח, וזבלה חוטף רסיס והולך לעולמו. והסיפור של גילי מסתיים בזה שכשמביאים את זבלה, גם אותו ליד החבר שלו בנהלל לקבורה בתל שמרון, הרי הכל שם מוקף במין ברושים כאלה, רוח חרישית ליטף את הצמרות וליווה במייה עדינה כזאת, כמו השיר, את אותו חבר שהצטרף לחבר השני מאחורי הגדר. זהו. בן כמה הוא היה? לא יודע. הוא היה בן 20 בערך ב-48. תוסיף עוד... עוד 20. אבל נהרג ביום כיפור? יוסף נפטר ממחלה לפני מתן. לא, יוסף אחר נהרג בקרטיה. זה יוסף המב... וככה עם שני חברים. טוב, מה שאני התחלתי להגיד זה שכל מי שפחות או יותר בגילים, משנות ה-60 ויותר, אחת החוויות לחיות בארץ הזאת, אחת מהפרשיות שהשקיעו עלינו משקע כלשהו, בלי קשר אם ידענו לעומק את הפרטים או לא, אבל מצד האווירה המיוחדת ששררה בערך כשלוש שנים בארץ, משנת 60 עד 63 בערך, זו הפרשה של יוסל'ה שופמכר. והאמרה שרצה אז בכל מקום הייתה ש... נכון, איפה יוסל'ה? בעיקר אם היית פוגש יהודי שיש לו פאות, היית ניגש אליו ואומר לו, כדי להראות כמה שאתה צדקן וכמה הוא לא בסדר, תפטף אותו קצת. איפה יוסל'ה? תגיד לי איפה יוסל'ה. בני עקיבא שמו שיר. אתה רצחת את רבין. ועכשיו, כן, זה עבד כבר תמיד היה ככה שיהודים אוהבים לסמן. ועכשיו, כל זה קשור בקשר מסוים, זה לא הכל מפה ולא הכל קרה פה, אבל אנחנו שלוש שנים. אז אנחנו נמצא את הקשר שקורה לכאן. עכשיו אמרתי שאבישי ואני ידענו בגדול, ותוך כדי תחקירים שעשינו על הציר של נחל אחיש, עלתה עובדה שיוסל'ה שופמכר בחלק מהזמן, ולא חלק ארוך במיוחד, נרחיב על זה במקום אחר, שעה בכפר הזה. וגם מה הסיפור אבל, מה... בסדר, לאט לאט. אני אספר הכל, רק אמרתי, אני מעדיף שמקום שתשבו לאכול. כמו תסכים ברדיו, לאט לאט. כן, אבל אני כרגע רק נותן את הקשר לבין הזה. אני בפרק 8 בפאודה, לחכה אותי, לאט לסבלנות, בסדר? מחכים לנו במפעל שם. בלילה עד 4. ואז, מה שעשינו, פשוט באנו לפה. התחלנו להסתובב ולא רצו כל כך לדבר איתנו. צלצלתי לידיד שלי, יובל נבו מעין צור, עין צורים, והוא
אמר לי, תשמע, אני גם יודע רק שעושה לקשוב, אני לא יודע באיזה בית הוא היה. כי לא אומרים לי. פה. כן. אז התחלתי לחפש טוב טוב באינטרנט, ובסופו של דבר עליתי על מאמר בעיתון, משנת 62, שנראה לכם אותו אחר כך, ושם יצא כתב שדה, כתב, לא שם משפחתו שדה, אלא איש שטח של הדרום, ובא לפה והסתובב. והוא כתב שהוא כבר יודע שמדובר במשק 87. והמשפחה שגר במשק 87 היא משפחת קוט, קוף וו טט. ולכן שגענו עם אבישי, אז שאלתי אותו אם היום משנים את המספור מושבניק. אם במושבים שינו את השיטה הזו של מספרי משקים. אז הוא אמר, לא, גם אם יש רחוב, המספרים ברחוב שומרים את מספר המשק המקורי. אז אנחנו פה נסענו לאורך הרחוב הזה והתחלנו לראות על הפחים שכתוב מספרים שנראים הגיוניים. הצד השני היה מוזר, 10, 12, 14, אבל בצד הזה, כאן כמה בתים, יש 99, 97, אתה יורד, יורד בסדר. אמרנו, אוקיי, מצאנו את המפתח, נסענו פח-פח, הסתכלנו בכל פח עם כתוב ומצאנו את הבית הזה. דפקתי בדלת, לא פתח אף אחד, על הדלת כתוב משפחת ברגר או משהו כזה. אין קשר, לא קוט ולא שום דבר. יצאנו, אז אני אומר להביא שנשאל אותם או לא, אם הוא כבר עובר פה מישהו, נשאל או לא. כמו שיובל אמר, יחסו עליך וזה. יצא פה בחורה, בת 30 ומשהו, ממש פה מהסמטה. היא קצת נבלה, מה פתאום יהודי גבר ניגש אליה, זה לא כל כך מקובל. אבל עשית את זה בעדינות. והיא אמרה, תראה, אני לא מהדור ואני לא יודעת הרבה. אבל אני יודעת שאתה צודק שזה קשור לבניין הזה. זה אני כן יודעת. מי שיוכל להסביר לך יותר, זה האחיין, שהוא עדיין, שהוא מסתובב בינינו, בערך בגילי, והוא גר כמה בתים מפה. את האחיין הזה פגשנו במפעל התפילין שתכף נהיה. הוא לא רצה יותר מדי לדבר, אבל הוא אישר שמשפחת קוט היא זו שמכרה למשפחה הזאת את הבית הזו, שההורים שבהם מדובר, משפחת קוט המקורית, כבר אינם בחיים. מדובר בשנות ה-60 כבר היו אז 140 ומשהו ויותר, ושאכן יוסלה ישב פה. את כל זה הוא אישר לי ואמר לי, את היתר תמצא באינטרנט כשאתה רוצה. עכשיו הוא אמר לך, תדע לך, אנחנו פה במושב קוממיות, לא רואים עם זה שום בעיה. אני הלכתי לחיידר, אולי הוא יהיה שם במפעל התפילין, הבן של ראובן קוט, אני לא זוכר את השם שלו עצמו, שזה אח של קוט שגר פה, שהוא גם היה מעורב בפרשה. שניהם, כולם נעצרו, כל המשפחה הזאת נעצרה. אז מה שהוא אומר, מבחינתנו, במושב, מה הגדולה, מה העניין? בא בחור, ילד, בן 8-9, עם פאות, נראה יהודי רגיל מבחינתנו, ובא לחיידר ללמוד, אז מה, אנחנו לא שאלנו אותו כלום. קראו לו ברוך. זה שם האמיתי יוסלה, כן? קראו לו ברוך. והוא למד איתי בחיידר, מה יש לי לספר לך? לא ידענו כלום. וגם לא עניין אותנו, לנו זה נראה רגיל, כל הסיפור הזה. אז יותר פיתוח של העניין של יוסלה ואיך זה הגיע שיוסלה פתאום גר אצל משפחת קוט ולמה הוא מגיע לזה ואיפה ההורים שלו ואיפה הסבא שלו בעיקר שהוא דמות מפתח והדוד שלו שהוא גם דמות מפתח, כל זה נשמע בהמשך. אז תזכרו, משק 87 ואפשר למצוא על זה חומר בעיתונות שלה, אז דרך מאגרים אינטרנטיים עם קצת חפירה מוצאים. ישראל היה יוסלה, כמו גר בשערי תקווה, איפה שאני גרה, הוא מעביר הרצאות, הוא מספר את הסיפור שלו. כן, התחלתי להגיד שיוסלה, אז רגע, התחלתי להגיד רק בזה נסיים, שאומר לי אותו קוט, הנצר שלמד עם יוסלה בחדר, שהוא ויוסלה ידידים, ושיוסלה הוא ידיד המושב, ושאין שום דם רע בין משפחה של יוסלה שוחמר, שהוא איש היום באמת שערי תקווה, הבנתי עם שלוש בנות, יש IBM, עד לפני כמה שנים היה, הרבה שנים יש IBM, והוא לא, כבר לא שמר, שהוא חזר אל ההורים שלו, הוא לא שמר מסורת יותר. זה היה חלק מהמאבק הזה שנספר עליו. אבל הוא בעל אהבה עצומה לכל החוגים היהודיים, גם החרדיים, והוא היה כאן ממש לאחרונה, לפני כמה שבועות, נעשה פה בקוממיות, מפגש גדול של בוגרי קוממיות. ולמרות שהוא לא בוגר המקום, אבל הוא למד בחיידר, אז קראו לו, והוא בא, הוא השתתף בכל החתונות של משפחת קוט, והוא אמר שמשפחת קוט מבחינתו הם משפחה. זאת אומרת, הוא גדל איתם. כמה זמן היה פה? זה מושב של פאי או לא? זה מושב של פאי? מושב של פאי במקור, אבל פאי אגודה, זה לא פאי. של אגודה. אגודה, זה יותר מפאי. היסטורית, יש פאי אחרת. יש גם פאי של אגודה. פה זה יותר. זה לא כמו של אביב. פה זה חסידי גבול. זה ממש יותר אגודה, אגודה. חסידי, זה כמו כפר חב"ד. הרבה קצת סימבה.
שזה אבא של הרב המכהן היום. סבא שלו? סבא. אם הוא אמר, אז הוא יודע אותו ממני. מנדלסון? מנדלסון, כן. הרב בנימין מנדלסון היה רב ידוע מאוד בארץ, גם פוסק הלכות בעיקר בתחום של מצוות התלויות בארץ, כי המושב כאן כדרך הטבע, בעצם זה שהם מקפידים על קלה כחמורה, נתקלו בהרבה מאוד קשיים שקשורים לזה שהם חקלאים ולהלכות חקלאות, ובעצם לחדש את המסורת שיהודים הם חקלאים בארץ ישראל, שזה דרש תשובות שונות וכדומה. אבל אני לא אכנס לעצם העניין ההלכתי, אלא אקרא לכם קטע שכתב הרב בעצמו. הרב בנימין מנדלסון מספר באיגרת שכתב, שמצאתי אותה באינטרנט, והוא מדבר, מכיוון שהם מושב חסידי, אז באופן טבעי תצפו לשמוע פה על כל מיני מופתים, יפה, זו המילה ממש לעניין, תודה. אתם תראו שהסיפור נגמר במילה מופת. אז ככה, קצר זה כמה שעות. בחודשים הראשונים ששנת השמיטה, עכשיו המושב עלה לקרקע ב-52, אבל הוא התארגן כקבוצה בצפון באזור ראשון ובשדה חמד, שגם הוא ליד בדגן, ליד ראשון, בשנת 50. אז ב-59... שדה חמד לא ליד ראשון. שדה חמד לא ליד ראשון. שדה חמד זה כפר סבא? שדה חמד כפר סבא. אבל זה מוסד. זה מוסד חינוכי, זה שדה חמד. זה מוסד חינוכי, זה לא יישוב. זה צמוד לצפריה. כמה שאני יודע. לא חמד. בסדר, בראש עיון. זה לא חמד. נכון, ואז מה שחשוב זה שהם היו רק עוד זמן קצר פה, ולכן באה הסוגיה הזו. ואז הם צריכים להתמודד עם שנת שמיטה. חודשים הראשונים של שנת השמיטה תשי"ט, 59, כן? היה זרוע בשדות המאכל בהמה שנזרה לפני השביעית. מותר לקצור אותה בשביעית ולאכול אותה בקדושת שביעית כשיטת הרמב"ן. והנה יום שישי אחד התקרב ענן גדול לכפר, פה, לקוממיות. והוא ענן הרבה, ונחת בכפרים הסמוכים. באו אליי אנשי מקומנו בחרדה, שיש סכנה גדולה שיאכל כל הנזרה. זאת אומרת, לא יאכל הבהמות, לא יהיה חלב, לא יהיה זה, זה כל הפרנסה. אמרתי, הרגעו נראה את ישועת השם בשמיטה, שאנו מקפידים בשמיטה והשם יושיע. והגיע מחנה גדול של הרבה, התקרב למושב, הגיע עד גבול קוממיות. אך הגיע לגבולנו, תכף פנה הרבה לנו עורף, וכלומת שבאו כן הלכו, ולא נשאר הרבה אחד בכל גבולנו, ולא הזיק לשדותינו מאומה. וכשסיפרתי זאת לערב מבריסק, זכר צדיק לברכה, אמר, הרי זה מופת, וצריכים אתם לספר ולפרסם ברבים. לא, אז באמת זה מושב מאוד מיוחד, המושב הזה קומיות, כמו שאמרתי, נוסד בשנת 50, עלייה לקרקע ב-52. מה שמעניין הוא עצם זה שיהודים חרדיים חסידיים מתארגנים.